אדם נשוי, נשוי. יש לו אשתו, יש לו אשתו בבית, לא בגדה בו מעולם. האם אתה מתייחס לזה? האם זה חשוב לך? האם אתה מבין את המעלה של אישה בבית שלא בוגדת ולא מסמסת לגברים? האם בן אדם מבין את זה? יש לו אישה לא מעלה תמונות, יש אישה מעלה תמונה, קבלת 900,200 לייקים. יש לך אישה מתביישת לעלות תמונות, כל יום אתה צריך לנשק אותה, כל יום. תראה מה קורה בדבר הזה. יש לך אישה בבית נאמנה לך, הוא מדבר איתי באשי כל יום, אתה צריך לשק אותה, עשו את הכתפיים. יש לאדם הורים מבוגרים זקנים, לא מתקשר אליהם, לא מחמד אותם, לא מתייחס. רבי אריה אומר, אתה לא מתייחס למה שיש לך. מי הוא עשיר? זה שמתייחס למה שיש לו. יש לך, יש לך המון, המון בגדים בארון, יש לך אותו, יש לך הכל, יש לך פרנסה אפילו שלא מגיע לך שקל, יש לך, יש לך, אתה מסתדר, אתה לא הולך לישון רעב. יש לאדם הכל, הכל הכי מקרים, תחילה שאני לוקח אתכם לשם, תחילה על המרכז, כואב לי. נערי, שהדמעות האלה לא ילכו לריק, ילכו לפחות שיכנסו ללבבות, שאדם יצא מפה, יעריך, יתייחס למה שיש לו.